היי, קוראים לי אופיר, וזה סרטון ראשון שלי, אז אני ממש אשמח שתתנו לייק ותירשמו לערוץ. ובגלל שזה סרטון ראשון, רציתי להראות שיעור בית והיכרות עם משפחה. טוב, בואו נתחיל. והסברות האלו, תדמיינו שזה אותו. זאת ירדן, היא תאומה של עוד מישהי. זה האבא, קוראים לו נועם. וזאת היא האמא וקוראים לה ליה. זאת היא האחות הקטנה, כאילו היא לא בדיוק קטנה, היא תאומה גם שלו, וקוראים לה אופיר. זה, כמו שאמרתי, התאום שלה. תאומים לא זהים, ולא קוראים בן. וזאתי התאומה שלה, והן תאומות לא זהות. והארנב הזה, קוראים לו ג'ון, והוא שלה, פשוט הוא רוצה לשחק איתה קצת, ולה קוראים טוי. וקוראים לה אגם. זה סרטון קצר כי זה סרטון ראשון לערוץ, וזהו, ביי, נתראה בסרטון הבא.